קול, הוא מבלבל את המוח, כותב דברים טיפשיים. עכשיו, האמת היא שאותו בן אדם, נגיד בעיניי, כותב דברים טיפשיים. דברים שהם לא באמת נכונים. אבל האם יכול להיות שבן אדם כותב דברים טיפשיים, אומר דברים טיפשיים וחושב דברים טיפשיים, ונניח שמצד האמת הדברים האלה באמת טיפשיים ולא נכונים, נניח, אבל עדיין הוא יותר חכם מהו שאומר, תראה איזה דברים טיפשיים הבן אדם הזה כותב. האם זה יכול להיות כזה דבר? יכול להיות דבר כזה. איך יכול להיות? זה הבנת את השאלה? כן. מה השאלה? אם יכול להיות דבר כזה שיש מישהו שאומר משהו טיפשי, שכל מה שהוא מדבר עליו זה טיפשי, ושזה מצד האמת זה טיפשי או לא טיפשי? מצד האמת זה גם טיפשי. נכון, ושיש מישהו אחר שאומר שזה טיפשי, שזאת אומרת הוא חושב שזה לא נכון, זאת אומרת שהוא חושב את מה שהאמת. אבל תכלס, מישהו... הוא שאמר את הדבר הטיפשי, האם יכול להיות שהוא יותר חכם, הוא שאמר, תקשיב מה שאומר זה טיפשי. כן. ואפילו אם הדבר היחיד להחליט חכם הטיפש זה רק בנושא הזה. בהנחה שאנחנו לא משקללים עוד נושאים, לא תגידי בזה הוא טיפש אפשר לומר. איך זה יכול להיות? אם האמת היא שאין פה פיל, הוא אומר יש פה פיל, ואתה אומר זה טיפשי כי אין. אתה אומר, אני אומר לך יש או אין, אתה אומר אין. אני אומר יש או אין, אומר יש. והאמת היא שאין, נגיד שבאמת אין. נכון. נניח שאלוהים יגיד אין, נניח שאלוהים זה המסקנה הסופית, אלוהים יגיד אין. אתה אומר, ואנחנו עוד לא יודעים מה אלוהים אומר, אבל נגיד שהאמת היא שאלוהים אומר שאין. והוא אומר שיש, ואתה אומר שאין, ואתה אומר תראה את הטיפש הזה, הוא אומר שיש פיל. ואתה אומר, אין פיל, ועדיין הוא חכם יותר ממך בזה שהוא אמר, בזה שהוא אמר את השטות שלו. האם זה יכול להיות כזה דבר? אם הוא הצלח להגיע לזה... רגע, שנייה. האם זה יכול להיות כזה דבר? מה אתה רצית להגיד קודם, שהוא חכם בדברים אחרים אולי? לא, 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 בנושא הזה ספציפי. איך הוא יותר חכם? הרי הוא אומר דבר לא נכון. יכול להיות ש... מה זה חכם? מישהו שאומר דבר שהוא נכון. כן. מה זה טיפש? מישהו שאומר דבר שזה לא נכון. אז אם הוא אומר דבר שזה לא נכון... יכול להיות שהאמת שלו, כאילו, איך שהוא מסתכל, זה יותר נכון, הצורה של ההסתכלות שלו יותר נכונה, מאשר זה שאומר שזה לגמרי לא נכון, הוא שולל את זה לגמרי, את הפיל הזה. למה? אבל אם האמת היא שאין בכלל פיל, הוא שולל את זה לגמרי? הוא שולל את זה לגמרי. בוא נניח שהאמת היא שאין בכלל פיל, באמת שאין פיל לגמרי, בכלל אין פיל. ואתה אומר בכלל אין פיל, והוא אומר לא, יש פיל. האמת היא שבכלל אין פיל, יכול להיות שהוא יותר חכם ממך? האם יכול להיות שמישהו שאומר דבר שנראה לך לא נכון, ולא רק שנראה לך שהוא לא נכון, אלא שבאמת נניח שזה לא נכון, שהוא עדיין יותר חכם ממך, זה יכול להיות כזה דבר? בדבר הספציפי הזה אפילו. איך זה יכול להיות כזה דבר? כי הדרך שבה הוא הגיע למסקנה יכולה להיות מכונה יותר מהדרך שאני הגעתי. מה זאת אומרת? שהוא יודע יותר לפרט את הדרך, שהיא יותר הגיונית, יותר... אבל הוא הגיע למסקנה לא יכולה, לא הבנתי אותך. יש לו אינטרסים אחרים להגיע למסקנה. לא, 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 בהנחה שהוא באמת חושב שזה נכון, זה לא אינטרסים, הוא באמת חושב שזה נכון. באמת חושב שזה נכון, זה אינטרסים לא מודעים. לא הבנתי, אבל איך הוא יותר חכם ממך בדבר הזה? הוא יודע איך לחשוב, הוא יותר מסודר. מה זאת אומרת? חושבת, אני לא הבנתי, מה זאת אומרת עודי הלכת? הוא עובדתית חושב דבר לא נכון? אני אולי לא חושבת מסודר. רגע, רגע, הוא עובדתית, רגע, אני הלכתי לאיבוד בכלל עכשיו, מההתחלה. מה זה חכם ומה זה טיפש? חכם זה מי שחושב את האמת, טיפש זה מי שחושב לא את האמת, נכון? לא. שיודע את הדרך לאמת, מה זה חושב? לא הבנתי. בסוף, הוא חושב משהו נכון או משהו לא נכון? לא, יכול להיות לפגר, שיגיד את התשובה הנכונה, בלי שיש לו דרך. וחכם יגיד תשובה לא נכונה, אז מי עדיף, המפגר עם התשובה הנכונה או החכם עם התשובה לא נכונה? חכם עם התשובה לא נכונה בעיניי. איך עדיף? אבל הוא יביא תשובה לא נכונה, הוא יביא תשובה נכונה. אבל יכול להיות שהתשובה נכונה, מבחינת האינטרסים והפרספקטיבה שהוא מאמין בה. אבל התשובה לא נכונה בסוף, מה אכפת לי מבחינת? אין, לא, משום בחינה זה לא נכון. למה יכול להיות שבהיבט שלו זה יכול להיות נכון? זה יכול להיות אמיתי. לא, לא, את אומרת, את אומרת, את אומרת, יפה. את בחורה מאוד מתוחכמת, אבל לא מספיק מתוחכמת, כי זה לא קשור למה שאני שאלתי. בהנחה שיש אמת אבסולוטית שאומרת שב-100% מכל ההיבטים, כל מה שהוא אמר לא נכון. בסדר? אל תנסי בכוח להוכיח שמה שהוא אמר זה נכון בבית מסוים. בהנחה שזה לא נכון בכלל, בשום היבט, בשום הקשר, בשום עניין. יכול להיות שהוא חושב יותר טוב, שיש לו דרכים יותר טובות לחשיבה. אה? מאשר מגיד... אז איך הוא הגיע למסקנה שגויה? איך זה יכול להיות?
בלבל בדרך, יש לו אינטרסים. עכשיו בוא נשאל שאלה. רגע, אני רוצה לנסות משהו. אני אתן דוגמה. האם אתה שמעת על דמות שנקראת דרדס אבא? שמעתי. יפה, שמעת. דרדס אבא בן כמה הוא היה, אתה יודע? לא. אוקיי, סבבה. אתה לא יודע בן כמה אני רואה סבא. אוקיי, עכשיו היום היה איש שחשב שדרדס אבא באמת קיים במציאות. הוא באמת חשב שיש מקום ביער, שיש שם פטריות כאלה, ויש שם את הדרדסים. כך הוא באמת חשב. זה מה שהוא חשב. אוקיי? ומה אתה חושב? שיש דרדסים באמת, או שזה סרט מצוין לילדים? אני חושב שזה סרט מצוין. יפה. עכשיו, האם יכול להיות שמישהו יגיד לך, תקשיב, עכשיו אני אומר לך שיש דרדסים וראית אותם ביער, מה אתה תגיד שהוא? כנראה אכל מהפטריות, נכון? הוא הלך ביער, אכל פטריות, ואז התחיל לדמיין את הדרדסים שם. כנראה, ייתכן. אבל האם יכול להיות, ונניח שהאמת היא שאין דרדסים, האמת היא שאין, בוא נבדוק, לא נראה דרדסים. האם יכול להיות שהאמת היא שהוא יותר חכם ממך? בזה שהוא אומר שיש שם דרדסים? יש אנשים חילוניים שהם חושבים שהם חכמים. חילוניים? כן, מילא דתיים שחושבים שהם חכמים, זה לא מדברים עליהם בכלל, זה אין לנו מה לדון בהם. דבר על החילונים שחושבים שהם חכמים. יותר מי? מהדתיים. אז הם רואים איזה מישהו דתי שמביא הוכחות שיש אלוהים חבל על הזמן, הוכחות חבל על הזמן. עכשיו, ונניח שהאמת היא שאין, הרי אם אין דרדה סבא, אז יש דרדה סבתא, יש מישהו שהוא דרדה סבא בלי גוף ובלי דמות הגוף, זה עוד יותר מוזר. אבל אתה אומר, תראה את הטיפש הזה, זה דברים מוביל לי, אפילו דרדה סבא אין, אז ברור שאין דרדה סבא של דרדה סבא, ברור. אבל עדיין, האם יכול להיות שגם אם הדתי הזה אומר לך דבר לא נכון, הוא יותר חכם ממך במה שהוא אמר הוא יותר חכם ממך. למרות שמה שהוא אומר זה לא נכון, או מה שאתה אומר זה כן נכון, האם זה יכול להיות? מה זה חכם יותר? יותר קרוב לאמת ממך. יפה. יותר חכם, יותר קרוב לאמת ממך. מה שהוא אמר, שיש אלוהים, זה יותר חכם ממה שאתה אמרת שאין, למרות שבאמת אין. יכול להיות כזה דבר? האם יכול להיות שזה שאמר יש פיל, זה יותר אמיתי ממה שאתה אמרת שאין פיל, למרות שהאמת היא שאין פיל? שאלה מה הוא, כשהוא אומר פיל? כן, הוא מתכוון לפיל שאתה מתכוון, ואתם מתכוונים לאותו פיל, ולאותו פיל גם מתכוון המשורר שאמר שבאמת אין פיל, זה על אותו פיל מדובר. איך אני יודע שזה על אותו פיל? אה? אני לא יודע מה שאומר. לא, נניח שזה אותו פיל. נניח שאתה מתכוון, כולנו מתכוונים לפיל, יש רק פירוש אחד. ולמילה אין פיל יש פירוש אחד, ולמילה יש פיל יש פירוש אחד, ולמילה פה יש פירוש אחד. יש רק פירוש אחד. והוא אומר פה יש פיל, אתה אומר פה אין פיל, והאמת היא שאין פה פיל. והוא יותר קרוב לאמת ממך, למרות שהאמת היא שאין, והוא אומר שיש, ואתה אומר שאין. ומה זה אמת אבסולוטית? אה? מה זה אמת אבסולוטית? אתה אומר יותר קרוב לאמת. אז זו שאלה מעניינת מה שאתה שואל, אבל זה לא נושא השיחה כרגע. נניח שיש אמת אבסולוטית, נניח שיש. כן, אני אגיד לך למה זה אולי כן. נניח שאם שניכם תשבו לחקור את זה ביחד, אתם תגיעו למסקנה שאין פיל באמת. וכולם הסכימו על זה, ונניח זאת האמת. אני רוצה להגיד, מה זה אמת אבסולוטית בעיניים? מה זה משנה עכשיו, מה זה אמת אבסולוטית? אז אלמת. אני אוכל להסביר למה הוא יותר קרוב לאמת מאשר אני. איך הוא יותר קרוב אם לאמת? אם אני מסתכל על אמת כעל דבר מחזורי כזה, עיגול כזה. לא, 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 אל תסתכל על זה כזה, תסתכל על אמת שזה נקודה אחת שצריך להגיע אליה. נקודה, אם יש אמת ושקר, כן, כן, כן. אני דווקא חושב על דבר כזה שזה נסגר, ואז הוא יותר קרוב לאמת בצורה המחזורית. אה? מה שהוא אומר שיש פיל, זה יכול להיות יותר נכון ממה שאתה אומר שאין פיל, אם האמת היא שאין פיל. יכול להיות שבדרך להבין שאין פיל, צריך להבין שאולי יש. ואז אם אני פספסתי את זה, אז... אבל מה האמת היא? אמרתי אין פיל, בלי לעבור דרך בדרך כאילו, אם יש דרך נכונה או אמיתית יותר, אז פספסתי את זה שיכול להיות שיש פיל. עכשיו בוא ניתן דוגמה. נגיד שעכשיו יש תרגיל במתמטיקה. והתשובה של התרגיל הזה היא, מה התשובה של התרגיל? שתיים. עכשיו אנחנו מביאים למישהו, אומרים לו מה התשובה? שלוש. לא, הוא אומר שתיים גם כן. הוא גם מוציא שתיים. סתם, אמר שתיים, אה, שתיים. וזאת התשובה הנכונה. לעומת זאת היה מישהו אחר שעכשיו פתר, הגיע ל-328. זה מה שהוא פתר. עכשיו, מי יותר חכם? האם יכול להיות... עכשיו, מי יותר חכם? הוא שהגיע ל-2 או שהגיע ל-328? בהנחה שהתשובה הנכונה היא 2, מי יותר חכם?
יותר חכם זה קרוב לאמת. מי עוד, כן, מי יותר רואה את האמת? השתיים. אני חושב זה שעשה את החישובים, לפחות, היה לו איזה כיוון. אז תלוי. מה תלוי? איך הוא מגיע ל... איך נדע מי יותר חכם? איך נדע? אז אנחנו נבדוק מי יותר רואה את האמת. יש לנו שאלה, בסדר? השאלה במתמטיקה זה שאלה מורכבת, אבל המספרים ומשוואות וקשקושים. בסוף התשובה היא 2. והבן אדם אחד אמר 2 ואחד אמר 828, בסדר? עכשיו, מי יותר קרוב לאמת? אז ככה. נגיד שהוא שאמר, אחד נכרש את השתיים ואחד פתר נכון את השתיים. אז תסתכלו, מי שפתר נכון את השתיים, מי שעשה את כל החישובים והגיע למסקנה של שתיים, הוא יודע את כל מה שיודע הבן אדם השני, והוא יודע עליו עוד משהו. זאת אומרת, אחד פתר 828, כי הוא איפשהו פספס מינוס פלוס. לעומת זאת השני, עבר את כל מה שיודע, את כל החישובים שהוא של ה-828 עשה, והוא גם קלט שפה זה פלוס ולא מינוס, הוא קלט את זה גם כן. זאת אומרת, שהוא שפתר את זה נכון, הוא יותר חכם, הוא יותר ראה את האמת, ראה את, אני ראיתי את כל ההיבטים של השקר, את כל ההיבטים, פלוס עוד היבט מסוים שהוא פספס. Okay. לעומת זאת, הוא שניחש שתיים, הוא שאמר שתיים, ניחש נכון, אבל הוא לא, אבל הוא לא ראה שום היבט ממה, ש, ממה שהבן אדם השני אמר. מההיבטים נכונים הוא לא ראה. זאת אומרת שהוא שניחש שתיים, הוא יותר טיפש מהוא שפתר לא נכון והגיע למסקנה לא נכונה. לכן, יכול להיות בנאדם נגיד דתי, לצורך העניין, שיגיע לאיזו הוכחה מוחלטת שיש אלוהים, ואני נגיד שהאמת היא שאין, אבל אתה לא הבנת לא את ההוכחה שלו, ולא את הטענה שלו, ולא שום דבר, וההוכחה שלו היא, אתה צריך הרבה שכל כדי להבין את מה שהוא אמר, ואתה צריך עוד יותר שכל כדי להבין למה מה שהוא אמר זה לא נכון. אבל אתה עוד לא הגעת לדרגה שלו כדי לטעות את הטעות שלו. ולכן, יכול להיות שיהיה מישהו שיגיד דבר שנראה לך לא נכון, ושהאמת היא שזה לא נכון, ואתה לא מספיק חכם להבין למה מה שהוא אומר זה נראה לו נכון, ולמה להיות עוד יותר חכם כדי להבין למה מה שהוא אומר זה לא נכון. ולכן, אם אתה רואה מישהו שאומר דבר שנראה לך לא נכון, אז תדע לך שגם אם האמת היא שזה לא נכון, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני מבין ב-100% את כל מה שהוא אמר? האם אני מבין את כל ההיבטים של כל מה שהוא אמר? האם אני מבין את כל ההיגיון של כל מה שהוא אמר? כי מספיק שיש דבר אחד במה שהוא אמר, שאתה לא מבין את ההיגיון, אתה אומר, אני לא מבין איזה היגיון יש לחשוב ככה. אז אדוני, יש לך עוד להתקדם כדי להבין איזה היגיון יש לחשוב ככה. אם מישהו אומר משהו שנראה לך טיפשי, ואתה אומר, אני לא מבין איזה היגיון, איך הוא הגיע לזה בכלל, זה מפגר לגמרי. זה לא שהוא מפגר לגמרי, בדבר הזה ספציפית, אם הוא אמר את מה שהוא אמר מתוך ניחוש, יכול להיות שהוא מפגר לגמרי. אבל אם הוא אמר את מה שהוא אמר מתוך איזו מחשבה, ואתה לא מבין את ההיגיון שלו, אז אתה לא מספיק חכם להבין את ההיגיון שלו. אם תהיה יותר חכם, אתה תבין את ההיגיון שלו, ואם תהיה יותר חכם משניכם, גם תבין אם זה נכון או לא נכון. ולכן, גם אם מישהו אומר דבר שהוא באמת לא נכון, עדיין יכול להיות שהוא יותר חכם ממך, וכדאי שתבין אותו. עכשיו, כאשר יש ליצן שכותב איזה גיליונות על גבי גיליונות עם כל מיני הוכחות וטענות ומענות, אני מבין את כל ההוכחות שלו, מילה מילה שהוא אומר אני מבין, אני גם מבין למה הוא חושב את מה שהוא חושב, אבל אין לי עצבים להסביר לו, אבל כל מה שהוא אומר אני מבין, אני מבין מה הוא אמר, אני מבין איך הוא אמר, אני יכול לחזור על מה שהוא אמר, אני יכול לחזור מהסוף להתחלה ואני יכול לשכנע אותו שהבנתי אותו במה שהוא אמר, ואני גם יכול להסביר לו את מה שהוא אומר יותר טוב ממנו. אני יכול לקחת את מה שהוא אמר, להגיד לו, תקשיב, בוא אני אראה לך שהבנתי אותך, ולהסביר לו את מה שהוא אמר, שהוא יגיד, תקשיב, זה בדיוק מה שהתכוונתי לומר. ואחר כך גם להראות לו,